ארנון פרידמן משדר. פרידמן משדר. ונעבור לשידור החי. כן, ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. Good evening, everybody. שלום, אנחנו כאן בשידור חי. תוכנית מספר 50. והערב, לכבוד תוכנית היובל, אומן ענק, תרתי משמע, אחד האומנים הגדולים והוותיקים שלנו, קבלו את אלי גורנשטיין. אני מאוד מתרגש. הנה, אתם רואים אותו עכשיו בצד של המסך. אני רוצה לבקש מכם, גבירותיי ורבותיי, להגיב, לשתף. אתם יכולים גם לשאול שאלות בשידור חי את אלי. אנחנו באווירה חופשית פה. זה לא ממש הופעה, זה יותר שיחה ושירים. אני גם לא באתי לבוש להופעה. כן. ואיתנו... הנה, אתם עכשיו תוכלו לראות אותם. או, עכשיו אתם רואים אותם בגדול. משמאלו של אלי... שי ברק, ידידי. כן, שי ברק שינחה ויראיין את אלי. ומצד ימין של אלי, תמיר ליבוביץ', הפסנתרן. יס, הנה, ניתן מחיאות כפיים. אז חברים, הבמה שלכם, תהנו, תבלו, והבמה שלכם כרגע. תודה רבה. אז באת לבוש קז'ו, אני אגיד לך אהלן, ולא ערב טוב מכופתר. נכון. ומה שלומך בימים אלה? תשמע, זה לא פשוט לאומנים היום. מה שהענף שלנו קרס, סוג של הולד, ולא, זה לא יאומן מה שקורה. אנשים לא מתפרנסים. ואתה יודע, זה לא רק זה, זה שחקן, המהות שלו זה לשחק, זה לעבוד. פידבק זה... של הקהל. בטח, אתה צריך להיות על הבמה, זאת אומרת, ופתאום אין במה, אתה בבית, אז אתה נכנס לדיכאון. אני בהתחלה, בקורונה, בהתחלה שזה התחיל... הדיכאון זה לא בגלל השעות שאתה מבלה עם ניצה אשתך. לא, זה דווקא נחמד, זה דווקא משהו חיובי שקרה, שפתאום... כן, התבטאת אליה. פתאום יש לנו ערבים כאלה שאנחנו יושבים ורואים סרט ביחד, וכשהייתי עסוק, אני באמת שחקן נורא עסוק. אני השנה עבדתי גם בווינה, בתיאטרון הבורג, וגם בקאמר הייתי על הקו, בהופעות שלי, באמת, לא היה כמעט ערב שהייתי בבית, ופתאום יש את השקט הזה, ואתה עם אשתך ורואה סרט, ואפשר לדבר על כל מיני נשואים, על הילדים, על ה... אתה יודע, זה פתאום חיים אחרים, זה חיים שלא הייתי רגיל אליהם. זמן איכות קוראים. כן. ו... אבל מצד שני, המהות שלי כשחקן זה לשחק, זה לעבוד, לעשות חזרות, לעשות הצגות, לפגוש את הקהל, פתאום זה איננו. אז בהתחלה, בתקופה הראשונה של הקורונה, לא יכולתי שלא לקום בבוקר וליצור כל הזמן דברים חדשים, והעליתי דברים לרשת, אפילו דבר אחד ביחד עם תמיר, הוא ישב ברמת גן, אתה זוכר תמיר? ניגן, ואני שרתי בגבעתיים, כי אי אפשר היה להיפגש. סף מפוצל. כן, ועשיתי, ואפילו עשיתי כזה דבר גם עם הצ'לו, עם פסנתרנית שהייתה בגרמניה, ועשינו ביחד משהו, היא ליוותה אותי איזה שוברט כזה, שעשינו ביחד ואני עם הצ'לו. זאת אומרת, אז נמצאתי כל מיני דברים, וסיפרתי סיפור למבוגרים, לילדים. הייתי קם בבוקר, מה אני עושה היום? מה אפשר לעשות לאנשים? וגם לעצמי, כאילו, כדי לעשות משהו. כי פתאום אומן כל כך עסוק, והריק הזה, ואם דיברנו על אומן עסוק, אני לא מכיר לפחות אומן שהוא רב גוני כמוך. תודה, תודה רבה. זאת אומרת, שחקן תיאטרון, וזמר, וזמר אופרה, ומדבב... הבת שלי מעריצה את הדיבוב של סקאר ושל סבסטיאן. נכון. ועושה תוכניות לילדים, אני לא מדבר בעבר על פסטיבל הזמר לילדים. גם היום אתה עושה אופרה לילדים, שזה דבר מיוחד מאוד צריך להיות. החלילן נעמלי, נכון? החלילן נעמלי זה היה לפני כבר איזה 15-20 שנה. היום אני עושה את איתמר פוגש ארנב, שזה ביחד עם דוד גרוסמן, הוא משתתף. שגם ביימת. אני ביימתי, אני משחק גם את הארנב הקשיש, ויש את איתמר. וכן, זה היה בהתחלה עם הפילרמונית הישראלית, 20 קונצרטים. ואז אמרנו, אולי אני אביים את זה, אמרתי, עם פסנתר, וניקח מהמקלה רק 4 זמרים, ויהיה איתמר והארנב. ואיפשהו זה נהיה יותר תיאטרון, כי אתה יודע, כשאתה נמצא עם תזמורת כזו גדולה על הבמה, אין סאונד יפה מסאונד של תזמורת פילרמונית. זה בפירוש נכון. אבל כשאתה רוצה לעשות הצגה,
ככה ש... אז אתה צריך את הבמה כולה, כי התזמורת קצת מטשטשת. ואז ביימתי את זה אחרת, כאילו, פתאום, וזה... אנחנו רצים, עדיין רצים, כמובן, לא עכשיו. כן. יש, עומד להיות לנו הצגה, אני עוד לא ביטלו, ב-18 לחודש, במוזיאון תל אביב, עוד לא קיבלתי ביטול, אני מניח. לצערנו. האמת שאני חושב שאפשר לשמור על כללים באולם תיאטרון, האולם מופעים, כן. כי יש אולמות מספיק גדולים, ואפשר לעשות ריחוק חברתי וקפסולות, כמו שהשם כן. שהמציאו לנו לאחרונה. כן. זה לא כמו אירועים של חתונות שאנשים אחד על השני. אפשר, אני לא יודע למה לא עושים את זה. אני לא יודע, אתה יודע, זה מין מצד אחד, אתה יודע, ברווח הקטן, בעשרה ימים האלה, שבין הקורונה א' לקורונה ב', היה פתאום איזה זמן חסד כזה, שהתיאטרון חשב, הנה, אנחנו עושים הצגות, יהיה רק 100 איש באולם, יהיה 200 איש, אנחנו נעשה בכל זאת הצג. אני חושב שאיפשהו זה לא הדבר האמיתי, הם כל כך רצו לעשות הצגה, אבל ואתה ראית שממש ישר אחרי זה זה גבה, והם כל כך התאכזבו אחר כך. אני חושב שמה שבאמת היה צריך לעשות, שהממשלה הקמצנית הזאת הייתה צריכה לתת לכולם כסף עד שיהיה חיסון. דמי מחיה. כן, דמי מחיות, מחיה. פשוט. ואז לבוא, כי הקהל באמת, מצד אחד יש לו כמיהה לראות הצגות, נכון. לראות, אין כמו דבר חי על הבמה. זה לא, שום נטפליקס לא ישווה לזה. אבל אז לבוא, עם כל הכוח, והקהל יבוא בהמונה, ואני בטוח, ולא חלקי הצגות. טוב, נקווה שיהיו ימים אחרים, אבל בוא נחזור רגע אחורה, אם דיברנו כן. על זה שאתה שחקן, או אומן רב גוני, אתה מאוד לוקח ברצינות את המקצוע שלך. כן. כשאתה בא לחזרה, סיפרת לי בשיחה מקדימה, אתה כבר יודע את הטקסט בעל פה. נכון. הנה, עכשיו אני לומד טקסט של הצגה שתעלה בספטמבר, ואני יודע כבר את הטקסט בעל פה. כי מה? כי מה שקורה, שכשאתה יודע את הטקסט בעל פה, יש לך את החופש לעשות כל מיני דברים ולנסות עם הטקסט. אתה יכול לעשות ככה, אתה יכול לעשות אותו זועם, כועס, שמח, עצוב, מדוכא. זאת אומרת, אתה לא כבול לנייר. אתה חופשי, הטקסט ישנו, ואז התווים אתה יודע אותם, אם אני עובר את זה לשפת מוזיקה, מעביר את זה לשפת מוזיקה, ואז אתה יכול לאלתר יותר. כי אם אתה מתחיל, מה המילה שם, מה השורה הזאת, רגע, אז אתה לא מתעסק עם הדמות, עם הסיטואציה, אתה מתחיל, אתה מתברבר בעצם. ובעצם את המוזיקה ותחילת התשוקה לבמה, אני חושב שקיבלת מעורך, מאמא שלך. נכון, שניהם, מצד, גם אבא. כן, שניהם היו זמרי אופרה, נכון, באופרה הישנה. נכון. והם הכירו באופרה בעצם. נכון. אבל... אמא שלי הייתה איתי בחודש התשיעי על הבמה בפאוסט. זאת אומרת, התחלת להופיע בעצם בתור עובר. נכון, כבר רכשתי ניסיון. אבל אם דיברנו על אמא שלך, אז מהצד השני כמעט הפסדנו את הכישרון הזה. כי היא נורא דאגה, שזה נכון, לא מקצוע. נכון, נכון. מאמא שלי קיבלתי כל הזמן את הכן והלא. את התשוקה על הבמה, אבל את הפחד גם מהבמה. לא, אתה צריך ללמוד משהו רציני. זה לא מקצוע רציני, ואתה לא יכול לשים את כל הביצים בסל אחד. אי אפשר. תלמד משהו רציני. למדתי, עשיתי תואר שני בחינוך, הבאתי לה את התעודה, ואז היא אמרה, אז מה אתה עושה עם חינוך? לא, אצל אמא שלי זה היה בלתי... לא היה סיכוי. אבל אנחנו הרווחנו, כי אתה בסוף על הבמות עד היום, ועושה טוב לקהל, ובשנים האחרונות יש לך רומן, לא בשנים האחרונות, כבר הרבה שנים בעצם, כן. עם בחור בשם פרנק סינטרה. כן, אני... מאיפה זה בא? מאמא שלי גם, האמת. אמא שלי הריצה את סינטרה, ואני חושב שאת אהבתה לסינטרה היא הבהירה אליי. אני בתור ילד כבר הייתי שומע את היאלה תקליטים של סינטרה, והייתי שומע והייתי רוקד בבית, והיא אמרה, אוי ובוי, הוא יהיה רקדן. הייתי יודע, הסווינג הזה, אתה יודע, והייתי מנצח על התזמורת האלה של טומי דורסי וקאונט בייסי, ואתה יודע, וכל התזמורות האלה, והביג בנד, תשמע, לדעתי סינטרה, זה עד היום בעיניי זה מין שילוב כזה של נגן ג'אז מצד אחד ושחקן. כי כשהוא שר לך שיר, הוא מכניס, יש לך תחושה שהוא שר רק לך, והוא מכניס אותך לאיזה מין מצב רוח, הוא קובע את החוקים של השיר הזה. זה נהיה כמו מונולוג של... הוא מגיש את השיר, נכון? הוא מגיש... אין מושג כזה, אבל שחקן תיאטרלי.
כן, אבל... זמר תיאטרלי, סליחה. ומצד שני, כל כך מוזיקלי וכל כך מפתיע, אתה אף פעם לא יודע איך הוא ישיר את השורה הבאה. רגע, הוא פה גנב מהשתי תיבות, רגע, אז עכשיו הוא ייכנס בשורה הזאת ככה, ואתה לא יכול לחכות את זה לפעמים, כי הוא כל כך, כל כך מבריא, כל כך יוניק. ובמופע הזה אתה שר סינטרה ומספר על סינטרה. אז אולי לפני שנמשיך לדבר... כן. אם תמיר יסכים. תמיר, תמיר איתי פה, אתה יודע, הופענו עכשיו במגדלי הים התיכון, מזל שהיה הפרויקט הזה, ושרנו, עלינו, עשינו סינטרה, וסיפרנו עליו סיפורים לקשישים, והבאנו אותם למחוזות של, אתה יודע, חיבוק ראשון, נשיקה, פלירטוט ראשון. באמת רגשו? הקשישים האלה שיש מה, הם באמת, כאילו, הם עברו תקופה נורא קשה, אתה יודע. זה נכון, עכשיו, זה כן. נכון, הם היו כלואים. מה נשאיר? מה נעשה? בוא נעשה דווקא, נתחיל עם Where or When, אתה אוהב את השיר הזה, נכון? שיר כזה, זה שיר שאני תמיד מדבר, לך לזה. It seems we stood and we talked just like this once before. We looked at each other in the same way then. I can't remember where or when. The clothes you're wearing are the clothes that you wore. The smile you were smiling then. I can't remember where or when. Something that happened for the first time seemed to be happening once again. And so it seems that we have met once before, and then we laughed a lot before. Oh, so loved a lot before. But who knows? Who knows where or when? Tell me. Once again, and so it seems that we have met once before, and then we laughed a lot before, oh, so loved a lot before. But who knows? Who knows where? שהיה מלהק את מי שיעשה את פרנק סינטרה, אתה היית הבחירה הטבעית הראשונה כנראה. אני לא בטוח, תשמע, הוא היה איש נמוך עם עיניים כחולות, אני גבוה עם עיניים חומות, וזה סמנים אחרים, אני לא יודע, אם... אבל תשמע, אתה יודע, הוא... בשביל לעשות אותה לא צריך להיות כמו, אתה שחקן. נכון, נכון, הייתי עושה... תשמע, הוא היה טיפוס, הוא היה באמת, זה משהו... אספר לך סיפור שאני לא מספר דווקא בהופעות, פתאום סיפור שהוא נורא מרגש אותי דווקא כשאני, ככל שאני מזדקן. אתה יודע, הוא כבר הגיע לגיל 78, את הסיפור שמעתי מסטנדאפיסט שחימם לו את הקהל, והוא סיפר את זה באיזו תוכנית של ה-BBC, והוא מספר, הוא עמד ככה מאחורי הקלעים, הוא סיים את הקטע שלו, פרנק סינטרה עולה, נותן שיר ראשון, שיר שני, שיר שלישי, שיר רביעי, הוא מתחיל, ופתאום הוא לא זוכר את המילים. והוא אומר, I'm really sorry. והתזמורת יושבת בפית, והיא לא יודעת שיש לו בעיה, והיא ממשיכה ככה לנגן. הוא אומר, I feel so sorry. ולאט לאט הם קולטים שיש בעיה, והם ככה גובעים בשקט,
למין דממה, והסטנדאפיסט אומר לעצמו, טוב, הייתה קריירה נפלאה לפרנק סינטרה, בוא נקפל את כל הדברים ונלך הביתה, גם בסדר, הייתה קריירה נפלאה. והוא אומר, I'm so sorry, I'm really sorry, הוא ממש בוכה, והוא ככה רוצה להניח את המיקרופון על הרצפה, פתאום זה הייתה ארנה בשיקגו, 30,000 איש יושבים ככה, ופתאום בן אדם מהשורה האחרונה קם וצועק, It's all right, Frank, we love you! It's all right, Frank! ופתאום עוד אחד מהצד הזה קם, Frank, we love you! ועוד שלושה אנשים פה, It's all right, Frank! ועוד 80 איש ועוד 100 איש, ופתאום כל הארנה צועקת, We love you, Frank! It's all right! ופתאום, ברגע הזה, פרנק תופס את המיקרופון, מעלה אותו, ומתחיל לשיר Mac the Knife, כאילו היה בן 17. והסטנדאפית הזה אומר, שהאיש ההוא שקם, בשורה האחרונה, הוא לא ידע שהוא הוסיף לו עוד שנתיים לקריירה. יפה, סיפור יפה. זה צמרמורת. רציתי רק להעיר שיש בקשה מהמאזין, מהצופה, תומר מזמר, לשיר את The Lady is a Tramp. All right, let's do it. כן, ואריק לבנת מוסר דרישת שלום חמה. אריק, אני אוהב אותך, אריק. אתה מוזיקאי ומנץ'. כן. תגעגע אליך, האמת, אריק. כן. אוקיי. טה-נה-נה-נה. טה-נה-נה-נה. ווא-דה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. אריק. אוקיי, Lady is a Tramp. She gets too hungry for dinner at 8. She loves the theater, never gets there late. She never bothers with anyone that she hates. That's why this lady is a tramp. Never plays dice games with barons and earls. Won't go to Harlem dressed in ermine and pearls. Won't dish the dirt with the rest of those broads. That is why this chick is a tramp. She loves the free, fresh wind in her hair. Life without a care. She's broke, but it's oak. Doesn't like California, 'cause it's cold and it's damp. That's why this lady is a tramp. She gets too hungry, babe, for dinner at 8. She adores the theater, never gets there late. She'd never bother with anyone that she hates. That is why this chick is a tramp. Whoa! Oh! Ah! She loved the free, fresh, knocked out cuckoo. Grew a wind in her hair. Life without a care. She's broke, but it's oak. That's like California, 'cause it's cold and it's damp. That's why the lady, that's why the lady, that's why the lady is a tramp. Yeah. Bravo. אז מקליפורניה, לפני 11 שנה, גם בפעם הראשונה למנהטן, והיה שיר שכל הזמן ניגן לי בראש. שי, תתקרב למיקרופון, בבקשה. הוא מהשירים המאוחרים של סינטרה, ניו יורק, ניו יורק כמובן. אתה יודע שרוב השירים שסינטרה שר הם קאברים. קאברים, לא היו שלו. לא. אבל כן. כן, הוא ממזר גדול, הוא ניחס לעצמו שירים של זמרים אחרים, והפך אותם ללהיטים עוד יותר גדולים. היה לו טעם טוב בבחירת שירים. את השיר הזה שרה במקור ליזה מינלי בסרט ניו יורק, ניו יורק. ואתם יודעים, ניו יורק באמת היא, זה כל כך כואב הלב מה שקרה לה. בקורונה היא נראתה כמו עיר רפאים, ואחר כך היה ביזה אחרי הרצח של לויד.
והייתה שם חנות, אתה יודע, ליד הסנטרל פארק, מול פלאזה הוטל, ששם קניתי עניבה פעם למופע של סינטרה לפני איזה 15 שנה. שם העניבה מינימום עלה $500. אז אם היית מחכה להיום, יכולת לקחת אותה בחינם. בדיוק, ואני ראיתי איך בוזזים את החנות הזאת עכשיו, ואחר כך איך שמים קורות כזאת, קורות עץ שחוסמים את הלב, לא כמו שאר החנויות בניו יורק, זה היה נורא. אז בוא נשאיר לה, כן, בוא נשאיר לניו יורק, מקווה ש... אם היחיד... Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes I long am to stray right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in that city that doesn't sleep and find I'm king of the hill. Whoa! Top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you. New York, New York. Whoa! New York, New York. I wanna wake up in that city that never sleeps. Brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you. New York, New York. פרנק סינטרה, וזה הזמן להזכיר שעל הקלידים מי שעושה נפלאות תמיר ליבוביץ', איזה פסנתר נפלא, באמת, הוא אחד הגדולים, באמת מוכשר ביותר. לא כל כך גדול, הוא מוכשר, אבל לא... הוא מוכשר ביותר, אני מזל זכיתי שפגשתי אותו. אתה יודע, אפרופו קטן, גדול וכן הלאה, נפוליון, שלא היה ידוע כי גדול במיוחד וגבוה במיוחד, רצה להשוויץ בגביע שהוא קיבל פעם. אבל זה היה על המדף למעלה, אז אחד הקצינים שהיה גבוה, אמר, בוא, אני יוריד לך, אני גדול ממך. הוא אומר, א', אתה לא גדול ממני, אתה רק גבוה ממני, וגם זה משהו שניתן לתקן. אז נחזור מסינטרה לאלי גורנשטיין, ואמרנו שאתה אומן באמת רב גוני, זאת אומרת, להקה צבאית, ואחר כך אתה חלק מצמד מאוד מוכשר ומצליח עם צחי נוי, חומה ומגדל, שמצחיק בטירוף, הדור שלי לפחות מאוד זוכר את המוסך, קומדיה של טעויות, כן. רק נזכיר, אתה באמצעות המרכזנית מבקש להתקשר לבית החולים כי אשתך שם, ולמוסך כי האוטו שלך שם, וכמובן שהיא מחברת הפוך, ואתה מדבר עם מוסכניק על אשתך, כך אתה חושב לפחות וכן הלאה, וזה קומדיה של טעויות נפלאה. ועשית כל מיני דברים, ושיחקת באדה גורדון, בעיקר לתלמידים. אחרון הפועלים. אחרון הפועלים, ומתי אתה מפנים ככה, נופל לך, אז אני שחקן. כן, בדיוק אתה הגעת לאבן דרך, לאחרון הפועלים, כי עד אז באמת גם הייתי באוניברסיטה, כמו שאימא שלי רצתה, כן, עשיתי קורס לסוציולוגיה של החינוך, וחזרות בבימה, ופסטיבל ילדים, וטלה פלא, והייתי מאוד עסוק, ועד גיל 30 בעצם לא ידעתי שאני אשאר במקצוע הזה, זה לא היה ממש ברור. ואז קיבלתי מלגה מקרן תרבות אמריקה ישראל,
וכשהסתיימו הצגרות של אחרון הפועלים, פשנל אגב היה באולם יום אחד, והוא החתים אותי על טוביה של כנר על הגג. בדיוק קיבלתי גם את המלגה, אז אמרתי לו, תשמע, אני נוסע לקוח, להשתלם בניו יורק, ואני אשוב, ואז אני אעשה איתך את כנר על הגג. ומה עונה לך פשנל? מה אתה אומר? ומה פשנל עונה? פשנל, בסדר, בסדר, אתה תיסע, אתה תחזור, ואנחנו נעשה את כנר על הגג, ואתה צריך את טוביה. וזה מה שהיה, וחזרתי עם זקן, אז גדל הזקן, ועשיתי, אמנם הייתי קצת צעיר מדי אז בשביל לשחק את טוביה, הייתי רק בין 32 או 31 וחצי. שחקן, יכול להיכנס כנראה לכל דמות אם הוא מוכשר. וזהו, ומשם אני סללה כל הדרך למחזות הזמר, אביטה אחר כך עשיתי איתו, וצלילי המוזיקה, ואמריקה עם גרוניך, ושנה שעברה עשיתי את קנדיד של ברנשטיין עם הפילהרמונית. ובין לבין, בשנים האחרונות, הוצאת אלבום מאוד מיוחד. נכון. של שירי משוררים. נכון מאוד. זה היה אחרי תאונה שעשינו עם הקאמרי, עם שחקני, חזרנו מטבריה, אם ההצגה הייתה, אם ההצגה היה או לא היה, וחזרנו, אני ככה, אני חגרתי את עצמי, ישבתי ליד הנהג, ופתאום בדרך ברמת ישי, שם היה פעם בזמנו כביש ששיפצו, ואי אפשר היה, נסו 100 קילומטר אחד מול השני, ולא היה בכלל לאן לסתות. ופתאום, אני מתוך שינה, שומע את הנהג לידי צועק, הנהג השני נרדם! בום! מכה! הבן מסתובב ככה 360 מעלות, ואני לא אלה אותך בכל הפרטים. למחרת פתחתי באקראי ספר של אברהם חלפי. בשורה הראשונה שקופצת לנגד עיניי הייתה, עבדו החיים, עבדו ונחיה. ופרצה מתוכי מנגינה, והבנתי שקרה דבר, ואספתי את כל שירי המשוררים שאותם אני הכי אוהב, ויזלטיר, אלתרמן, גרוסמן גם הוסיף שיר, סובול, הרבה שירים יפים של אבות ישורון, גם של אבא של אביב גפן, יונתן גפן, שירים יפהפיים, נתתי אותם לגרוניך, לרכטר, איידוף או לארצ'יק, אבנר קנר כתב שיר יפהפה של דוד דוידן, ולאלבום קוראים ונחיה, והטקסט והשיר אני חושב גם נורא מתאים לתקופה שלנו היום, כי אנחנו קצת מרגישים אבודים, אבל בכל זאת יש תקווה לחיים. וגם הלחין אותו מלחין מוכשר. כן, אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל כפי הנראה הרגע הזה של התאונה והקרבה, הגבול הזה בין חיים למוות, שהוא כל כך גבול דק, אנחנו כולנו תלויים על בלימה הרי, וזה שיר, הטקסט הזה עשה את זה. אז רוצים... אם תכתוב פעם אוטוביוגרפיה, יהיה פרק על תאונה כהשראה. כן, מאז יצא מתוק, מה שנקרא. אז ונחיה? כן. עבדו החיים, עבדו ונחיה, ונחיה ונלעג לך מוות, ככה נחיה שלובי זרוע ועוז, עם עוד זוהרו על מוות. עבדו החיים, עבדו ונחיה, ונחיה ונלעג לך מוות, ככה נחיה שלובי זרוע ועוז, עם עוד זוהרו על מוות. ננשום, כן בזעם ננשום ונחיה, אף אם פחד יבלום את פינו, היש עוד לפחוד מפני מה אלוהים, אחרי אובדנים שראינו. עבדו החיים, עבדו ונחיה, ונחיה ונלעג לך מוות, ככה נחיה שלובי זרוע ועוז, עם עוד זוהרו על מוות. ננשום, כן בזעם ננשום
ונחיה, אף אם פחד יבלום את פינו. היש עוד לפחות מפני מה אלוהים אחרי אובדנים שראינו. ננשום ונזעם ונחיה ונלעג, אם יפלו גם שמך עלינו. עבדו החיים, אחדו נשעק את זעקת על מותינו. היש עוד נפחד מפני מה אלוהים אחרי אובדנים שראינו. מדהים. לא היינו יודעים שחלפי כתב את השיר הזה, אז אפשר היה בהחלט להפוך אותו להמנון הקורונה, אפשר גם עכשיו, אבל זה נראה כאילו הוא נכתב על העידן הזה. יופי של ביצוע ויופי של לחן, אלי, כל הכבוד. באמת שיר המנוני. כן, הוא נותן תקווה. כן, ונחיה, בסוף ונחיה. אין ברירה, זה, תשמע, אנחנו מצווים לחיות. מה נעשה? אין מה לעשות. וקשה אמנם, מצב קשה, אבל חייבים שתהיה תקווה בלב. תשמע, המדינה הזאת ידעה אתגרים, ולא מעט, מלחמות לא עלינו, ומשברים כלכליים, וצנע בשנות ה-50, והיא קמה כנגד כל הסיכויים, כשכולם אמרו, אסור להקים את המדינה, התנפלו עליכם כל הצבאות ערב, והצלחנו. ופתאום המשבר הזה נראה כאילו, אבל נגיע לזה בהמשך. תשמע, אנחנו, אני זוכר שהיינו בקאמרי, והייתה מלחמת המפרץ, והיו, הקהל ישב עם מסכות, ואחר כך גם שהיה, ולאחרונה, גם עם, איך קראו למבצע האחרון, אני כבר לא זוכר. צוק איתן. צוק איתן, 2014. כן. והייתה הזקה, וירדנו מקאמרי 1 לקאמרי 2, ונגמרה הזקה, חזרו לקאמרי 1, ההצגה המשיכה. היו הצגות, שיחקנו. ופה זה מין משהו אויב, שהוא בלתי נראה, והוא משתק את התרבות. זה פעם ראשונה שקורה, לא, כי אנחנו הופענו. הכאוס של חוסר ניהול המשבר. זה נכון. כי צריך להיזהר מהאויב הזה, מהנגיף הזה. הוא חמקמק, הוא שובב, הוא מסוכן, ובעיקר עוד לא מכירים אותו מספיק. אבל אם עושים ניהול נכון של משבר, אז אפשר גם להופיע. נכון. בכללים מסוימים, בגבולות מסוימים. כן. אין למשבר פרויקטור, זאת האמת. הניהול הוא מבולבל, בהחלט. כן. בהקשר הזה, אז במרץ האחרון, מתוך זה שאתה יושב בבית, ופרץ היצירתיות שהגיע אליך, בחורה נחמדה בשם רוני גורנשטיין, ואורי סממה, האיש שלה, רוני גורנשטיין, אורי סממה, סליחה, אורי, והם כותבים שיר שהוא בעצם סוג של פרודיה. נכון. מצוינת, אבל מפחיד כמה שהאירוניה והמציאות מתמזגים. מלך ההנחיות. נכון, וזה על סקאר כמובן. זה מין פרפרזה על סקאר ממלך האריות, שהוא המלך, שאתה יודע, סקאר, זה לפי, מלך האריות נכתב על המלט, וקלודיוס בעצם נרצח על ידי סקאר, זאת אומרת, זה האבא של המלט, לא משנה, שהוא סימבה בסרט. על כל פנים, הם החליטו לעשות את הקורלציה הזאת, את ההשוואה הזאת, המטאפורה הזאת, וזה היה בתקופה שביבי התחיל להופיע בין 8-9 בטלוויזיה, והנחית הנחיות על תעשו ככה, תעשו ככה. אז אני עשיתי ככה, והאנשים טעו, אלה שהיו נגדו, לחשוב ש רצינו לסטות מההנחיות, להפך, אבל אני פחדן הרי. אני, מה זה שמרתי, אם אני הרי גם בגיל המסוכן, אז עטיתי את המסכה ועשיתי את כל עם המרחק החברתי, ואתה ראית אותי איך נסעתי איתך באוטו. נכון. מאוד מאוד נזהרתי, אבל השיר הוא לא על זה. השיר הוא על אובדן הדמוקרטיה. שניצול המשבר הרפואי
לכרסום הדמוקרטיה, ועל זה הפרודיה, על זה הסתירה. כן, אנחנו רואים את זה גם בימים אלה, עם החלטות וחקיקה בכנסת. כן. לא ניכנס להיבט הפוליטי, כן. אבל זה באמת סוג של סקר, כן. כן, בסרט היה ויראלי, הסרטון היה ויראלי, זכה ל-800,000 צפיות, שזה באמת מדהים. וגם זכית לכל מיני ברכות. נכון, בנמות, כן. תקפו אותי, לא רק ברכות, כן, בהחלט. אני רגיל להיות קונסנסואלי ואהוב, ופתאום הבוטים, אבל הם לא הכניעו אותי. הכל קיבלתי באהבה. ישנם שאומרים שאומן לא צריך להביע דעות, אבל אני חושב שדווקא אומן, כל עוד הוא עושה את זה בצורה מכובדת כמו שאתה עשית את זה, לא בוטה ולא בצורה מכבדת גם, אז רצוי שיביעו דעות, כי האומנים מקשיבים. אם אתה לא מביע דעה, אז אתה משתף. זאת אומרת, אתה משתף פעולה, כאילו, אבל אז אפילו אם אתה חושב שמשהו לא בסדר, ואם אתה לא אומר את זה, אתה בעצם משתף פעולה עם מה שאתה לא אוהב שקורה. בוא נחזור רגע לדברים יותר שמחים. אמרנו, אומן רב גוני, ושחקן, וזמר, ושחקן קולנוע, לא נזכיר את הלבן מהלהקה, אבל, שגם זה אגב, משחק מדהים. כן. לא ידעתי אז מה שאני עושה, אבל מסתבר שיצא טוב. וכמה טייקים צילמתם את זה? אחד. לא הייתה אפשרות לעשות עוד אחד. היה מדהים שאבי נשר הבמאי אמר לי, אתה לא יכול לעשות עוד טייק. אין עוד בגדים בשבילך, בגודל שלך. ואז אני זוכר את עצמי הולך שם לחורשה בצופין ומנסה, אתה עם האגו המנופח שלך, הנה לבן, כאילו, זה היה אלתור, זה לא היה טקסט. זה היה משהו מאולתר בטייק אחד. כן, עשית זה גם פרודיה בסברי מרנן. נכון, נכון. כן, זה כבר היו טייק אופים על הדבר הזה. אבל אתה יודע, זה באמת מלמד שכשאתה עושה משהו בפעם הראשונה, הרבה פעמים גם במוזיקה, בתיאטרון, זה קורה שאתה, האיתור הראשון, ואז אתה מנסה לשחזר עוד פעם, וזה כבר לא. זה הדבר הראשוני הזה שאתה, גם כשחקן צעיר וגם ואתה רואה את הראשוניות, כולם שם טוביה וגידי, כולם הפנים, גם אני הייתי עמום מעצמי, לא ידעתי מה אני עושה שם. ועד היום אוהבים את הקטע הזה, והוא אחד הכי זכורים מהסרט. אבל אז דיברנו על קולנוע ועל במה וכן הלאה, ואתה שחקן או אומן מאוד יסודי ומאוד מכין. תודה. ולומד. אבל קצת לצופים שלנו, על ההבדל בין במה בתיאטרון, בין האופרה לבין קולנוע, מבחינת ההכנה, מבחינת הביצוע, הרי זה מדיות שונות. נכון. אני חושב שזה העניין של האנרגיה. אני חושב שאתה לא יכול, במיוחד שהמצלמה מתקרבת אליך, וזה מין קלוז-אפ כזה, אתה לא יכול לעשות יותר מדי. זאת אומרת, זה שום דבר לא, אין פה אקסיומות, אין פה חוקים. גם מה שאני אומר עכשיו יכול להיות אידיוטי באיזה, פתאום איזה טייק מסוים בסרט מסוים. ואני ראיתי כל מיני כאלה דוגמאות הפוכות ממה שאני הולך להגיד עכשיו. אבל למצלמה יש איזה מין יכולת, איזה מין נס קורה, שהיא מתקרבת אליך והיא כמו רנטגן למחשבות שלך. אז אם אתה יכול פתאום באיזה מין רגע מסוים אפילו רק לחשוב, והמצלמה קולטת את המחשבה הזאת, וכאילו, אם אתה תעשה יותר, אז less is more בעניין הזה, כאילו, כמה שתעשה פחות פתאום, כי פתאום, קצת, אם אתה תגזים פתאום לאיזה כיוון, אז זה יערער את הדבר האינטימי המיוחד של המצלמה. ויש במאים שאני עבדתי עם כאלה במאים, ערן קולירין למשל, עבדתי איתו, המסע הארוך, אחר כך עוד איזה סדרת טלוויזיה, בו היה אומר לי, עכשיו תגיד את הטקסט הזה, בלי לחשוב כלום, רק תגיד את הטקסט. לא, אתה חייכת עכשיו. אז עוד פעם. אל תחשוב על כלום, תעשה שום דבר. רק תגיד את הטקסט. לא, אתה, מה הבך הבא? כלום, אני רוצה רק טקסט, שום דבר. אתה יודע, מין, יש כאלה שבמאים, שאז הם פתאום דווקא הכלום הזה מוציא משהו, כי המצלמה רואה משהו שאתה אפילו לא יודע מה היא רואה. חברים, עכשיו ראיתם שחקן משחק שחקן. אני תמיד חושב שהשחקן זה שלושה אנשים. זה אני, אלי, הדמות שאני עושה, ועוד דמות שמסתכלת על שניהם. זה כל מיני שלושה כאלה שהולכים ביחד. אתה יודע, שלא ייגמר באיזשהו מקום אחר. אבל אמרנו קודם שאימא שלך נורא דאגה שבמה זה לא מקצוע, למרות שזה היה המקצוע שלה. אז אם היית הולך עם הקו הזה, ואנחנו היינו מפסידים כמובן, אז מה היית רוצה להיות? אם לא שחקן, אם לא זמר, אם לא במה?
אני חושב שפסיכולוג. פסיכולוג? כן, כן. אני גם עשיתי בעצמי שנים רבות טיפול פסיכולוגי, במיוחד בהתחלה בטיפול יחידני, ואחר כך עברתי לקבוצה. זאת הייתה פסיכולוגית ניצה אברבנאל, זיכרונה לברכה, שכתבה גם על הקבוצה הזאת ספר יפהפה שנקרא אמא יש רק שתיים, כי היא האמינה שהקבוצה זה אמא קמאית. אמא קמאית זה השלב שעוד לפני הדיבור של התינוק שהוא יונק, שהוא מחובק, זה שלב שהוא נורא חשוב בהתפתחות של התינוק, כי שם קורים הדברים הקרדינליים ביותר בהתפתחות הילד ואחר כך לכל חייו. אז אני... מה הייתה השאלה שלך? אז הפסיכולוג, כן. אז אני מצאתי את עצמי שם בקבוצה הזאת מאוד דומיננטי. נורא התאהבתי בטכניקה הזאת. ואני באותה תקופה שעשיתי את הטיפול גם חשתי שזה כלי חשוב ביותר לשחקן, ובעצם לכל בן אדם מודרני. בכל בן אדם, כמו שהוא מצחצח את שיניו, הוא צריך לצחצח את הנפש, וצריך לשייף אותה, ולסדר אותה, ולארגן אותה, ולסדר אותה, ולהוציא, ולהכניס, וצריך איזה מין טיפול כזה חשוב. ותוך כדי הטיפול הזה, אתה באמת עובר איזושהי טלטלה לא פשוטה, שאמא שלך באה לראות אותך מופיע בקונסרבטוריון. נכון, הוא, אתה נכנס פה באמת למקום, כן, טרגי. היא באה לראות אותי בסדנת האופרה של ג'ון דורמן בשטריקר בתל אביב, ואני שרתי נון פיאנזאי פרפרוני אמורוזו פיגרו, מנישואי פיגרו, והיא ישבה בקהל, וזאת הייתה סדנת האופרה, ובסדנה ג'ון דורמן נותנת לך ביקורת, ואז אתה עושה עוד פעם, והיא אומרת לה, לא, לא. בהתחלה אתה שרת על זה כמו שצריך, ואז היא אומרת, לא, ככה וככה וככה, ואז אתה שר עוד פעם. בקיצור, היא יושבת בה, ותמיד בה הרבה מאוד קהל לראות את הסדנאות האלה, ואז אנחנו נגמר הערב הזה, ואני לוקח אותה באוטו, ואנחנו נוסעים לבורחוב לגבעתיים, היא יורדת, ואני פתאום רואה שהיא לא יודעת לאן, איך הולכים הביתה. אני יוצא מהאוטו, כן, ואני עוזר לה, ולימים מסתבר ש... הייתה מאוד חולה. בקיצור, היה לה סרטן בראש. ואז היא אמרה לי באיזשהו שלב, כבר כשעברתי את הטיפול של כמה שנים, והייתי בדיוק במצב שבטיפול אתה צריך לבוא ולהגיד לאימא שלך את הדברים. אימא שלי, תמין, היא הייתה אישה מאוד דומיננטית בחיי כשהייתי בשלבים, זאת אומרת, אפילו בשנים הראשונות עדיין של הנישואים שלי. הייתה אישה יפה וחכמה, ויש את הספר הפסיכולוגי מאוד מפורסם, הדרמה של הילד המחונן, ששם מה שקורה, שכשאתה, יש לך אימא דומיננטית, כדי להיפרד ממנה, זה מאוד מסובך, כי אתה בעצם, כי אתה הצלחת. אני הצלחתי במקצוע שלי, הייתי כוכב ילדים, הייתי בפסטיבל ילדים, הייתי בתיאטרון, הייתי בטלוויזיה, אתה יודע, והייתי קשור לאימא שלי, ולהיפרד ממנה במצב כזה זה מסובך. לכן הטיפול היה מאוד מסובך. ואז כבר עברתי את החלק גדול, את החלק מהותי מהטיפול, ובאתי להבטיח לה את הדברים, ואז היא כבר, ולא ידעתי שהיא כבר חולה מאוד. ואז פתאום היא אומרת לי שמה שיש לה בראש, המחלה הזאת שיש לה בראש, זה קרה שם, בסדנת האופרה, בשטריקר, כי היא ישבה שם בקהל, והיא ראתה אותי, ואז היא חשבה שהיא זה אני, וג'ון דורמן זה אדיס דה פיליפ מהאופרה הישראלית שניהלה אותה, הייתה אישה אמריקאית שניהלה אז את האופרה הישראלית הישנה, ובגלל זה כל זה קרה לה בראש. וזה כמובן השיג את ה... את כל הטיפול שלי לאחור. ולמרות שלא באשמתה, זה משפט אחד הנוראים שאפשר להגיד לבן. כן, אבל היא הייתה כבר חולה מאוד, ואני כמובן סלחתי לה ברור. היא הייתה מאוד חולה, והיא כבר, אתה יודע. אפשר לשאול, אפשר לבקש שיר? כן. זה אני פה. כן, שלום. זה אני פה הטכנאי. אלוהים מדבר, כן. כן. לא, כי אתם דיברתם כל כך הרבה, אז בואו נעשה איזה שיר. נכון, נכון, יש לנו את תמיר פה, בואו נשיר. התנחת, להפך, הדיבורים אמורים להיות התנחת. נכון, קצת טוב, הוא גרר אותי. שלישיית הגשש התחילה מלהקת זמר. נכון. והיו עושים דברי קישור להתנחת,
ובסוף דברי הקישור הפכו למערכונים, והם היו מובילים, אבל גם נשאיר. אוקיי, יאללה. אז גילו לי שהצופים מאוד אוהבים את Fly Me to the Moon. יש לכם את זה ברפרטואר? אוקיי, let's do it, alright, אוקיי. תעיפו אותנו לירח. כן, יאללה, בואו נלך על הירח. Fly me to the moon and let me play up there with those stars. Let me see how spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fly me to the moon. Let me play up there with those stars. Let me see how spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, Camille Leibovitch. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, in other words, I love you. פרנק סינטרה הגדול בהגשה כל כך מיוחדת של אלי גורנשטיין, הלא פחות גדול. אתה יודע שעם השיר הזה, הצעד הראשון על הירח, צעד גדול לאנושות, זה היה על הרקע של השיר הזה, עם העיבוד של קאונט בייסי, של פרנק סינטרה שר. ואתה יודע, ציפור קטנה לחשה לי שבחודש הבא אתה מציין יום הולדת 18. כן. עם 50 שנות ניסיון. כן. אז מה אתה אחלה לעצמך? בריאות קודם כל, מאוד בנאלי, אבל זה מה שהכי חשוב. לא, זה חשוב מאוד. כן. זה הבסיס. כן, ואתה יודע, להמשיך להתבטא כמה שאפשר בשירה, במשחק, כי זה חמצן שם, ולראות את הילדים גדלים יפה, זה גם מאוד חשוב, המשפחה. ואתה יודע, השילוב הזה של משפחה ומקצוע ומוזיקה טובה. ויש לך מקצוע שאתה בעצם יכול להיות כל דבר, גם פסיכולוג. כזה הוא שחקן. כן, אנחנו עוסקים עם עצמנו. אנחנו בעצם, הכלי שלנו זה אנחנו, זה הנפש, זה הגוף, זה הפיזיות. אתה עושה את זה הרבה שנים בכישרון רב. חן, חן. תבוא כל יום. אפשר להתערב רגע? כן, כן. יעקב סתר הגדול. יעקב סתר הגדול. האם יש מצב לאחד השירים הפחות מושמעים של סינטרה? Put your dreams away for another day. Wow. No, I don't know the song. I'm very sorry. טוב, יעקב סתר. וואו. אוקיי, פעם אחרת. נכון, כן. טוב, אני באופן אישי מאוד אוהב את I've got you under my skin. אוקיי, let's hit the road. Yes, all right. I've got you under my skin,
I've got you deep in the heart of me, so deep in my heart that you really are part of me. I've got you under my skin. I have tried so not to give in. I have said to myself, this affair, it ain't gonna work so well. But why should I try to resist when, baby, I know damn well that I've got you under my skin. I would sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near. Spite of warning voice comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never gonna win. Use your mentality, wake up to reality. But each time that I do, just the thought of you makes me stop before I begin. 'Cause I've got you, F-O, under my skin. I would sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near. Spite of a warning voice that comes in the night and repeats how it yells in my ear. Don't you know, little fool, you never gonna win. Why not use your mentality? Step up, wake up to reality. But each time that I do, just the thought of you makes me stop just before I begin. 'Cause I've got you, F-O, under my skin. Yeah, I love you under my skin. Got you under my skin. אז אלי, נעמת לי מאוד. וגם לך תודה, תמיר לייבוביץ'. תמיר לייבוביץ'. ואני חושב שאין דרך מתאימה לסיים את הסשן הזה. עם שיר שמאוד מתאים לך, אבל בלשון הווה. I did it my way. Okay. I did it my way, yeah. כן, זה, מה, יש לנו זמן לספר איך סינת רגע לשיר בוודאי. את השיר? בוודאי, בוודאי. לא לוחשים לי שום דבר באוזניה. אוקיי, אגב, השיר הזה הפך להיות המנון, אתם לא צריכים לקום בבית שאני אשיר את זה, זה בסדר. סינת רגע סיים הופעה, הגיע לסוויטה שלו, שם חיכה לו בחור קנדי ממוצא צרפתי, אומר לו, good evening, monsieur Sinatra, I brought with me, it's a French song, אני כתבתי לו את הליריקס, זה היה פולנקה ובכלל לא היה לו מבטא צרפתי. אבל זה טוב לסיפור, אז מה אכפת לי? אז הוא אמר לו, אוקיי, sit by the piano, let's hear your song. בוא נשמע את השיר שכתבת. ואז הוא שר לו את My Way, אבל כמו, צריך לדעת, בצרפתית ובשלושה רבעים, כמו ולץ צרפתי. שרון דלמאס, סרקוזי, מיטרן, פומפידו, רולן רולן, לד דה גול. אמר לו, פרנק, היי, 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 slow it down, תנגן את זה בארבעה רבעים, הרבה יותר לאט. ואז הוא שר לו את זה בצרפתית, אומר לו, לא הבנתי אף מילה, תביא את השיר באנגלית. הוא היה צייטן, פולן כזה, השתלם לו. למחרת הוא הביא את השיר, תיישב ליד הפסנתר ושר לו את השיר ממש כמו שכולנו מכירים. וכשהוא סיים אמר לו, זה שיר נחמד, אבל כשאני אגמור לטפל בו, הוא יהיה מעולה. היה צנוע, פרנק סינטרה. אנחנו נעשה גרסה מקוצרת, כי זה שיר ארוך. And now the end is here, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll tell myself, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway, but more, much more than this, you did it my way. Regrets I had a few, but then again, too few to mention.
I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step among the byways. Oh no, no, not me, you did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Yes, I did it my way. כן, עשית את זה בדרכך שלך, והוא בדרכו שלו, והשיר הזה הוא בן על מוות. תודה רבה, אלי גורנשטיין. בשמחה. תודה רבה, תמיר לייבוביץ'. תמיר לייבוביץ'. אבל לפני שאנחנו ממש נפרדים ומודים לארנון היקר, היה לך איזה שיעול קצר תוך כדי השיר, וזה הזכיר לי קטע שקרה לך פעם, לא פחות ולא יותר, באופרה. נכון. כן, טוב. אתם יודעים שזמר ושחקן זה הכל, הכל. ווטשה, ווטשה. זה בלי הכל, כשאין לי פתאום... הכל הוא הכל. כן, אז לפעמים אתה קם ואין לך הכל, ואתה צריך להופיע, שער מעיף לך את המצבוח קיבינימט, זה פשוט... זה נורא, החיבור של הכל לנפש, כי אתה יודע, הביטוי הוא קולי, קודם כל, גם לשחקן, גם לזמר. נכון. כל פנים, שרתי את דון בזיליו בספר מסיביליה, והמחצית הראשונה מסתיימת ששבעת הדמויות המרכזיות עומדות על הבמה ושרות, זה נקרא ספטט, שרות ביחד, זה קטע נורא יפה, והבמה החליט שבסוף עפים קונפטים לבמה. ואני רוצה לשיר את הצליל האחרון, נושם קונפטי אחד שנדבק לי על המיתרים. ואני יורד ככה לבמה. אני יורד, אני שותה מים, ושום דבר זה נשאר שם. ואני צריך לעלות, נגמר את ההפסקה, ואני צריך לעלות ולשיר, ואני ניגש לך נמוניץ, ואני אומר, אין לי קול, אני לא יודע. אז קראו כבר לסטנדביי, למחליף שלי, הוא הגיע והתחיל להתאפר ולהתלבש, וכבר, ופתאום מישהו עשה לי, יש קול, יש קול, הכל בסדר, אני יכול לשיר, אני יכול לשיר. ושרתי ועליתי לבמה. הכל בגלל קונפטי קטן. אז נשמח לארח אותך שוב. כן. כאמור, תודה אלי גורנשטיין, תודה תמיר לייבוביץ'. ותודה לשי ברק. וכמובן, למי שמארח אותנו, ארנון פרידמן. תודה רבה. פרידמן משדר, היום תוכנית ה-50. היום תוכנית ה-50, והיה לי לעונג, היה מעניין, היה מרתק, היה כיף לשמוע אותך שר, אלי. תודה רבה. תודה רבה שהגעת, תודה לתמיר, הפסנתרן המעולה. תמיר לייבוביץ', ותודה לשי ברק, גם על היוזמה וגם על ההסעה. נכון, הוא גם הנהג. גם הנהג שלנו. תשמע, ימי קורונה עושים הכל. יופי. אז תודה לכולנו. תודה, להתראות. מקווה שנהנתם. ונתראה על הבמות. הלוואי, הלוואי. זה הכי חשוב. במות זה תרבות, תרבות זה חיים. לארצי יש יום הולדת, אתם ודאי יודעים, אתם ודאי זוכרים. שהיא כבר בת 30, ולכן כולנו יחד נאמר לה ונברך, המשיכי ככה הלאה באשר תלכי נלך. ונשיר לה שיר הללויה מכל הלב וכל הנשמה. ונשיר לה שיר הללויה מכל הלב.